העבודה איתנו, איתי ועם הילד, זה מאוד שונה מרקדן רגיל. רקדן רגיל אתה דורש ממנו והוא עושה, מבצע מי יותר, מי פחות, אבל איתנו העבודה היא יותר אישית, יותר אינדיבידואלית, יותר באמת לראות מה מסוגלים, ופה קטע שצריך לשבור את הקיר ואפשר לנסות הרבה יותר, בלי לפחד, בלי לחשוש. יד, ראש, רגל. המחול הוא מין חוויה המרה מתוקה בשבילי. כשהייתי הולכת למופעי מחול, הייתה לי הרגשה שאני יודעת בתוך הגוף שלי מה זה. אבל הרגשתי את הפער בין מה שאני מרגישה בפנים למה שהגוף שלי באמת יכול. הייתי צריכה לחשוף את היכולות שלי בפני השותפות שלי בריקוד, והכי הרבה בפני הקהל.